ככל שאנחנו זוכים להתחבר, להתבטל לצדיקים, ככל שהצדיק הוא יותר גדול, הוא יותר ויותר משיג את החוכמה ואת השכל שיש בכל דבר. ולכן, הרבה פעמים, מה שהצדיק עושה או מה שהוא אומר, נראה לנו תמוע מאוד. מדוע? כי הוא אומר ופועל לפי החוכמה שהוא השיג. ואנחנו לא מבינים בכלל, אנחנו בכלל לא מבינים עד איכן הצדיק רואה. והצדיק שרואה את הפנימיות, את השכל שיש בכל דבר, מה שניתן בגדר האנושי, ככל שהצדיק יותר גדול, ככה הוא השיג יותר. לכן הרבה פעמים יכול להיות שהדברים שהצדיק יעשה, יהיו מאוד מאוד תמויים בעינינו. יהיה לנו קושיות גדולות. אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, וכך ראוי להיות. ככל שהצדיק יותר גדול, כך ראוי שיהיה לו יותר קושיות. מדוע? כי הוא רואה ממקום כזה, שוודאי שאנחנו לא רואים את זה, לכן אנחנו צריכים לקבל את דבריו. זה למעשה, כשרבנו אומר פה, שנותן דוגמה לצדיק, שזכה להשיג את השכל שיש בכל דבר, אז רבנו מביא דוגמה את יעקב אבינו. וזה בדיוק הפרשה שלנו. פרשת השבוע, פרשת ויחי, יעקב אבינו קורא לבניו, קורא לבניו לברך אותם. ואנחנו יודעים, השלושה בנים הראשונים, שזה היה ראובן, שמעון ולוי, יעקב אבינו מאוד מאוד הוכיח אותם. ראובן, פרס כמיים, אל תותר, תותר, לשמעון ולוי, שמעון ולוי, אחים, כלי חמאס מחורותם, הוא מאוד מוכיח אותם, יעקב אבינו. בוודאי שראובן, שמעון ולוי היו צדיקים מאוד מאוד גדולים. איפה הייתה הטעות שלהם? מדוע יעקב אבינו מוכיח את השלושה שבטים, הראשונים. הם עשו מעשים שעליהם יעקב אבינו מוכיח אותם. המעשים הם כיוונו לטובה. גם ראובן במעשיו כיוון לטובה גדולה מאוד. גם שמעון ולוי היה להם כוונה לטובה גדולה מאוד. ועם כל זה הם מאוד מאוד טעו. מדוע הם טעו? מה הסיבה שהם טעו? מכיוון אתם רואים, אתם צדיקים, אתם בעלי רוח הקודש, אתם משיגים הרבה מאוד. אבל יש את יעקב אבינו. לכו תשאלו את יעקב אבינו אם כך צריך לעשות או לא כך צריך לעשות. אכן הנקודה השנייה להסתכל בשכל שיש בכל דבר זה להתבטל לצדיק. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.